מרציאנו? לא, אני תכף עולה בזום. אה? לא, זה בסדר, אני במיוט פה, כן. לא, אין סאונד. סתם אני שואל שאלות את כל הראשי מפלגות, אבל אני, מה אכפת לי, אני גם ככה מצביע על הפיראטים. אין, הפעם עוברים בדוק. הנה רגע, אני מוריד את זה ממיוט. מה זה, איך מורידים פה במיוט? אני לא על מיוט. סטודנטים יקרים, עמכם הסליחה, זה לא אשמתי, זה הכל אשמתו של ביל גייטס. אדון ביל גייטס, אל תטריף אותי. מה זה, אפשר לתנן לי רקע מאחורה? אפשר כזה יפה כזה עם דגלים כמו ראש השאלה? שים רגע. אזרחי ישראל היקרים, אל תטריפו אותי! אל נוטרבי! אל תפקו! זהו, אפשר להתחיל. מה זאת אומרת התחלנו? זה ישודר? מה זה לייב? זה כבר שודר? אקשן!